יפה. יואי ניין! יואי ניין! תראי את המזוודה שלה. תראי על איזה פצצה. בואו תראו, מה זה, הביאו לנו דשא לשתות. הביאו לנו דשא. דשא. מה זה דשא? מה זאת אומרת? בא עם הווייב, בא עם הבלינג, אני בסש, כולי חשמיל, בא עם הלבוש, בדיוק כמו בחול. קליפ חדש של דרייק, רפרנס בליבול. אין תקציב לפול, כפימתי מהשול, ראפרים כמו חול בשירות לקוחות, מוזיקה היא בדולר משלמים לי בשקלות, גיבורים שלי ג'יזו, הלכתי עוד מכות, אני רוצה להגשים, 1000 צפיות זה מרשים, צא שנגמר ב-11, אחרי זה ההורים שלך פשוט לא מרשים, אני העוסק הפטור, אבל לא פטור מהחיות, שיט לי גבוה, תנאים נמוכים, ואולי אשחרר אם תכינו ערבות. זה בדוק, לא טעות, חרא ברצינות, יש מברוק ממצא מהות, שוב עשיתי שטות עם חמצון, אחור תחת שלי ויש מצב עשיתי טע, איזה תזמון, יש מסר כמו לך מבג'ון, וואלה הוא ניו, גואלה דוב קואלה, עומרי סנה צועק שמאלה, הייתי שם לה, הייתי סחבק, אני לובש הסוורדי, 2 בלילה, על הצבא מיליונדי, ארקוט, אמא, שחטה, פרג'ון על הדריל, ג'זה שולה, יא מוזה, אילי מוסה, בואי שבי. אני לובש הסוורדי, על הצבא מיליונדי, פרג'ון על הדריל, ג'זה שולה, יא מו, תני לי מו, בואי שבי. גידו פה, אל תלך לישון, גידו כאן, כן אני יודע, זה נכון צריך לכם על החיות, אבל בינתיים אל תאכל לי את הראש. אולי תלך ויגן, גו ויגן, או שתפסיק, או שתסתום, או שתפסיק, או שתסתום, או שתסתום, או שתפסיק. מה אתה חושב על החיות החמודות? מה אתה חושב על תרנגול הצלחות? למה אתה חושב שחברים שלך הרוב? אם בשר זה קייס בדוק שגידי הומופוב? מה אני אכלתי במדריד פינת רחוב? סטייקים על הפלן שלו, תתפוס אותי בתור. מה אתה מביא לי קבבון אחי? זה לא זה, נדלק בביון מיט יותר מביונסה. גידו פה, אל תלך לישון, גידו כאן, כן אני יודע, זה נכון צריך לכם על החיות, אבל בינתיים אל תאכל לי את הראש. לך ויגן, גו ויגן, פשוט תלך ויגן, או שתפסיק, או שתסתום, או שתפסיק, או שתסתום, או שתפסיק, או שתסתום, או שתפסיק. תעשי איתו, תעשי איתי, ואני איתו, תעשי איתי, תעשי איתו, תעשי איתי, ואני איתו. חושב איתי האח, פסלתי על הסף, לא מרים את האף, מרים את הרף, אחי אתה מתחרקש, לא אני מתקרקר, מה אתה מסתלבט? אוקיי אני מתאסף, בחצי התורן אז תרים מפרס, קצת בתוך הדאון אז תביא לי בס, הלכתי למכולת וראיתי טרנס, שאלתי את המוכר אם זה בן או בת, אמר לי לא יודע מה להגיד לך, בזמן האחרון אני מתפלא ממך, אמרתי לו אחי הצבעתי ליברמן, ביקשתי קבלה אמר לי צא מכאן, חושב איתי האח, פסלתי על הסף, לא מרים את האף, מרים את הרף, אחי אתה מתחרקש, לא אני מתקרקר, מה אתה מסתלבט? אוקיי אני מתאסף, חושב איתי האח, פסלתי על הסף, לא מרים את האף, מרים את הרף, אחי אתה מתחרקש, לא אני מתקרקר, מה אתה מסתלבט? אוקיי אני מתאסף, לא אני מתקרקר, מה אתה מסתלבט? אוקיי אני מצטער.
נרדם, שוטף פנים, יורד לים, חושב על העולם הזה, ואיך שהוא כזה, לוקח נשימה, צולל, ואת עצמי אני שואל. שט ברחובות במזרתי, שדפק תראה לאן טיפסתי, שדפק תראה גם מזרתי, לאן הגעתי, הבאתי אנטיפסתי. שט ברחובות במזרתי, שדפק תראה לאן טיפסתי, שדפק תראה גם מזרתי, לאן הגעתי, הבאתי אנטיפסתי. יש ניקוד קבוע כמו תלמתי, המחיר עולה בלא אינפלציה, לא רוצה לפספס אותי כמו אוטובוס, אחלה הופעה, אכלת פורמודוך, 7 שנות ריפופ זה עוד לא חצי בוי, תהילה כמו להקרא לי יעקב, אין לי פיצ'ז יעולם מתי לאהוב, חי דופן בלי בריקס יודע לעצור, שט ברחובות במזרתי, שדפק תראה לאן טיפסתי, שדפק תראה גם מזרתי, לאן הגעתי, הבאתי אנטיפסתי. לא ספרתי עד עכשיו כי לא הבנתי, הפנמתי את המצב, אבק כוכבים בורח מהיד, אל תתפוס כזה חזק, אל תתפוס כזה חזק, זה מדרון חלקלק, תפגוש לי בלמטה, שלא תגמור מפרצוף ברוח על בלטה, כבר לא דופק, שמחת רק שפריצים מהאף, אני חש אבינים, אני עכשיו שאני בתא, מוציא אקדח מהחלון, דופק לך דרייב ביי, יורה לך בראש, אומר לך ביי ביי, השיש לי היי פיי, כמו היי פייב, מוני נטייב, יא רייט. Yo, yo, thinking up, thinking up, כמה פעמים אני אמרתי לך, רוי, אני אמרתי לך לשלוט ברגשות שלך. אני לא יודע מה לעשות, פאפי. זה מחלחל מתחת פני השטח, זה מים שקטים חודרים עמוק, תפסיקי לשקר לעצמך במצח, את לא יודעת אם לבכות או לצחוק, איך הגעת לכאן, היית בכלל בבית שאן, פתאום את באוזן בערה מצמת באוזן שלך, ביט של תאופיק, הפסקול שלך, חלום שלך, איך היית רוצה לקרוא לו העלון שלך, סתם זה מתסבך אותך, תרפי את הגוף ותראי איך זה עוטף אותך, זה הגן עדן שתמיד חלמת עליו, קרן שמש חמימה פוגעת לך בגב, וכל הנוצצו כן זהב, ורומה חשופה, בטוחה, מוגנת, כל החיים חשב שאת בכלל מופנמת, זה הרקע של המהפך בסרט, ו-one spot, את אף פעם לא חוזרת. תגיד לי מה זה פה קרמלה? עוד לא עשינו בוקינג לקוצ'לה, לא יודעת מה זה עושה לה, עוד שנייה זה יעלה לה. תגיד לי מה זה פה קרמלה? עוד לא עשינו בוקינג לקוצ'לה, לא יודעת מה זה עושה לה, עוד שנייה זה יעלה לה. סובב אותה כמו בייבלייד, עפה עם החבר'ה, הולכת לבית ספר עם הקורדר או הבלייזר, שהיא בתוך האוזן כמו כף על העורף, כמו סנטה בחורף, תזמין עליי תגבורת. תגידי מה זה פה קרמלה? הופעה לפני חצות סינדרלה, היא מחכה על הגדר אבל אני כבר בפרויקט אחר, מצטער. תגיד לי מה זה פה קרמלה? הכל על הרצפה, תרתי משמע, אני על הרצפה, מלא אשמה, עוד פייל אחד אני אוכל אותה, כמו באפל אני אוכל אותה, הכל על הרצפה, תרתי משמע, אני על הרצפה, מלא אשמה, עוד פייל אחד אני אוכל אותה, כמו באפל אני אוכל אותה. גמרתי מהר אבל נשארתי חבר, ניחם כמו קמינה, אני כולי בוער, 7 בבוקר תראו אותי ער, לא במחזור אבל לא מאחר, גמרתי ראשון לא נשארתי לישון, טיפה התלכלך תנגבי את האישון, אין לי פנים כי יש לי לשון, נו כבר תהיה פשפשון, בדרך החוצה תופס את הקלשון, גם לי יש מחזור בערך 2-3, אני אדבר איתך טוב, לא מתחייב מסתייג איתך טוב, שם את התחתון, גמרתי שני ונשארתי אני, עושה את הכל מה-A ל-B, ג' לת' ז' י' ו', מביא בגדול מה-G אל ה-Z, בואי תתקרבי, את ואני, את וה-G, ג' יפית, כן. הכל על הרצפה, תרתי משמע, אני
אני על הרצפה, מלא אשמה. עוד פייל אחד אני אוכל אותה, כמו באפל אני אוכל אותה. הכל על הרצפה, תרתי משמע. אני על הרצפה, אני מלא אשמה. עוד פייל אחד אני אוכל אותה, כמו באפל אני אוכל אותה. בקלות זיווית, אולי תיתן מהות זיווית. אתה לא עושה טעות זיווית, בדיוק זיווית, ככה בול זיווית, איי איי. בקלות זיווית, אולי תיתן מהות זיווית. אתה לא עושה טעות זיווית, בדיוק זיווית, ככה בול זיווית, איי. בסינית, מדברת איתי בסינית, מדבר איתך תאילנדית, אבל את לא מבינה שיט. למה נראה לך שגבר לבן יתפרץ לי לכאן? הוא לא מוזמן לו, מזמן לא. אמבטיה של צלילים נשמות, בים של קריות על ענן. מלאכיות פה בגן, בנות רק רוצות לעשות פאן. כמו פוסט ממומן, נכנס לי לשיר, וולגרי כמו בן גביר מסגביר. בסינית, מדברת איתי בסינית, מדבר איתך תאילנדית, אבל את לא מבינה שיט. בסינית, מדברת איתי בסינית, מדבר איתך תאילנדית, אבל את לא מבינה שיט. בקלות זיווית, אולי תיתן מהות זיווית. אתה לא עושה טעות זיווית, בדיוק זיווית, ככה בול זיווית, איי. בקלות זיווית, אולי תיתן מהות זיווית. אתה לא עושה טעות זיווית, בדיוק זיווית, ככה בול זיווית. שמעתי שאכלתם סאטלות ושמעתם שירים מהאמון. אני רציתי רק להיות שם, רק להיות שם. שמעתי שהיה וייב טוב ונכנס יין ויצא הסוף. אני רציתי רק להיות שם, רק להיות שם. רציתי לעצור איתך בצד לתדלק, שתשימי לי את היד על הירך, מברר מה קרה, מתחרט. תמיד רק בא נותן ערבוב והולך. איך? אני לא צריך לשאוף איתך עשן, להתפסטל שמיים מעלייך, בפסטל אני נופל. רציתי ישיבה בלי גנג, בלי סטרס, אולי צריך טיפה מזל בשביל נס. הכל כזה אינטנס, הכל אגדי כבר מה-day one, ממזמן מהספתח, מעשן ויורק את הפיח, ובשם השם נעשה ונצליח. נכנס בהם, מתלהם אני מבטיח, קדוש מכם יסודי אני מבטיח. זה הבוער אבל שיניתי את השיח, אל תשתיע, לא כזה מבטיח. מה אתה סך?
ילד מבולבל, לא נפתח, לא נפתח כמו כדור גולגל, מה אתה סח, ילד מבולבל, לא נפתח, לא נפתח כמו כדור אני גולגל. מכור להרואין, משאיר עם מימון, מטל שגי טוב, שלה מבחינתי זה ההמנון. פסיכולוגית שלי אמרה אתה ביקורתי כמו סיימון, הגבתי בביקורתיות, מתיש אותה כמו מרתון. לי רצון לא מוסבר לרצות, אבל בפנים תהיה בטוח, אני חושב שאתה אידיוט, לא סומך על עצמי אז בטוח לא עליכם, יש לי מה לעשות וזה לא קשור אליכם. מה אתה סח, מה אתה סח, מה אתה סח, ילד מבולבל, לא נפתח, לא נפתח כמו כדור גולגל, מה אתה סח, ילד מבולבל, לא נפתח, לא נפתח כמו כדור גולגל. אני בא עם השיט, הכבד, העצוב, המפחיד, המגניב, אני סתם מטומטם, אף אחד לא מכיר אותי, אבל אני בא בזמן, לא הם לא יקחו לי ברחוב, לא הם לא יגידו לי מה לכתוב, לא הם לא יקחו לי מה לחשוב, לא הם לא יקחו אותי מהטוב כל היום, סוף סוף סוף, כל סוף כל סוף, לא הם לא יגידו לי מה לכתוב, לא הם לא יקחו לי את הסוד, לא הם לא יקחו לי ברחוב, לא הם לא יקחו לי את הטוב. לא הם לא אמרו לי מה לכתוב, חשבתי שזה ככה די טוב. לא הם לא אמרו לי מה לחשוב, לא הם לא היגעו לי ברחוב, מחזיק את הקלפים שלי קרוב. אתה מתעשר ומגדילים לי את החוב, לא הם לא היגעו לי במחסוב, לא אני לא הולך עם המחשוב, למה לעשות אותי עצוב? אמרתי אתם לא רוצים לראות אותי אוכל את הסיפור. ילד דפוק, עוף על העוק, זה עידן חדש, שם לך כתף כמו איתי צ'וק, אני מפותח כמו רייצ'ו. לא הם לא יקחו לי ברחוב, לא הם לא יגידו לי מה לכתוב, לא הם לא יקחו לי מה לחשוב, לא הם לא יקחו אותי מהטוב כל היום, סוף סוף סוף, כל סוף, לא הם לא יגידו לי מה לכתוב, לא הם לא יקחו לי את הסוד, לא הם לא יקחו לי ברחוב, לא הם לא יקחו לי את הטוב. בכללי אני ממליץ לך לעקוב אחרי האינסטגרם שלהם, אתה רוצה לראות הרבה אנשים מרגישים שליטה על החיים שלהם, משחקים אותה כאילו הם ממש חשובים ומאבדים שליטה.